תודה רבה. תודה רבה. תודה רבה. תודה רבה. אתם עושים פה עבודה ברוכה ומצוינת. אדם שמקבל כאן מעטפה, זה אומר לאותו אדם שלא שכחו אותו, שבחג יש לו איזשהו חיבוק כלשהו, והוא יכול לקנות כאן דברים שהוא לא יכול להרשות לעצמו, כמו מוצרים ללא גלוטן. שיהיה לך חג שמח. תודה רבה, חג שמח לכולם. מצד שני יש כאלה שבאו עולים חדשים מאוקראינה, שבאמת לא יודעים ימינם ושמאלם. תודה רבה וזה פורם וזה שהחג שמח. לבריאות והצלחה. תודה רבה לעמותת רווחה כלכלית. שיהיה לך חג שמח. זה דבר גדול. אני מאחלת לכם תמיד להיות בצד הנותן. אני מאחלת לכם תמיד להרחיב את הפעילות שלכם, ותבוא לכם הברכה.